שלום אחים ואחיות. הנה שוב אנחנו מגיעים לאספת שבת. חלקכם עושים את זה ביום שישי, חלקכם עושים את זה ביום שבת, אבל תודה לאל על האפשרות שיש לנו להתאסף ביחד בקבוצות הקטנות. היום אנחנו מגיעים לפרק 13 של האיגרת אל רומים. הפרק הזה, לאורך השנים, וגם עכשיו, מהווה בעיה לפרש אותו. שליטים, השתמשו בפרק הזה כדי לזכות בשיתוף הפעולה של קהילות או כנסיות במעשים הרעים שלהם, ש של השליטים, מעשים שאפילו לא ייעשו. אבל לפני שנתחיל וניכנס לפרק הזה, אני קודם כל רוצה לעשות חזרה, אבל לפני הכל, אני רוצה שנתפלל. אז אבינו ואדוננו, בשם ישוע אנחנו באים לפניך, מבקשים שאתה תפעל דרך הנושא שנלמד היום בלב כל אחד ואחד מהאנשים ששומע. אדון, שלא נצא מהאספות שלנו ללא הנגיעה שלך בחיים שלנו. אז אנא אדוני, פעל נא, אנחנו מבקשים, בשם ישוע ולכבודו. אמן. אז כמו שאמרתי, בואו קודם כל נתחיל בחזרה. חזרה קטנה, אנחנו לא נרבה במילים. אז האיגרת אל הרומים, אם אני מחלק את זה באופן גס, היא מתחלקת לחלק תיאורטי, חלק תיאולוגי, וחלק שהוא פרקטי. עד פרק 12, שאול דיבר... על החלק התיאולוגי. ובפרק 12 יש לנו מהפך באיגרת, והוא מתחיל לדבר תכל'ס על דברים שהוא קורא לנו לעשות. והמילה הראשונה שהוא כותב בפרק 12 זה "ובכן". תרגום יותר נכון של המילה הזאת זה "לכן" או "משום כך". ובעצם... מה ששאול אומר כאן, בגלל כל מה שאמרתי לכם מקודם, בגלל שכולנו חוטאים, אבל ישוע סיפק כפרה, בגלל שישוע פועל בנו כדי לקדש אותנו, בגלל שאין הרשעה במשיח ישוע, בגלל שישוע הוא ריבון ושולט בהיסטוריה ואנחנו יכולים לראות את זה עם עם ישראל, בגלל כל הדברים האלה אני מפציר בכם שתמסרו את גופכם קורבן חי. בגלל כל מה שלימדתי אתכם בתיאולוגיה, עכשיו זה הזמן למעשים. בגלל הדברים האלה אני מפציר בכם להתנהג כיאות, כדברים בצורה הנכונה. והוא ממשיך והוא קורא למאמינים שלא נדמה לעולם הזה, אלא נשתנה. הוא ממשיך וקורא לנו לשקוד ולא להתעצל, להיות נלהבי רוח ולשרת את האדון. ואחרי שהוא אומר את כל הדברים האלה, אנחנו מגיעים לפרק 13. אז בואו נקרא מפסוק אחד. ועד פסוק שבע. כל אדם ייכנע לרשויות השלטון, שהרי אין שלטון אלא מטעם אלוהים, והשלטונות הנוכחיים נקבעו מטעם אלוהים. לפיכך, כל המתקומם נגד השלטון, מתנגד לצו אלוהים, והמתנגדים יביאו על עצמם משפט, שהרי אין פחד השליטים על עושה הטוב, אלא על עושה הרע. האם אתה רוצה שלא לפחוד מן השלטונות? עשה את הטוב, ותזכה לשבח מהם. השלטונות הם משרתי אלוהים לטובתך. אך אם תעשה את הרע, עליך לפחוד, שהרי לא לחינם הם מחזיקים בחרב. כי משרתי אלוהים הם לנקום ולשפוך זעם על עושי הרע. לכן, עליך להיכנע, לא רק בגלל הזעם, אלא גם בגלל המצפון. ולכן, אתם גם משלמים מיסים, כי משרתי אלוהים הם השוקדים על מילוי תפקידם זה. תנו לכל אדם מה שמגיע לו, מכס למי שעל המכס. סליחה, מס למי שעל המס, מכס למי שעל המכס, יראה למי שראוי לירוא ממנו, כבוד למי שמגיע לו כבוד. זה מדהים לשמוע מה ששאול כותב כאן. הוא כותב שעלינו להיכנע לרשויות השלטון. כלומר, להיכנע לסמכויות שמעלינו. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו, ששאול כותב את האיגרת הזאת אל הרומים ברומא. מי היה השליט אז באותה תקופה ברומא? השליט היה נרון. ונרון, היה שליט אכזר, אבל הוא עדיין היה שליט מטעם אלוהים, ועליהם להיכנע לו. זה מה ששאול כותב כאן. עכשיו, שימו לב, אין כאן כל התניה. שאול אינו כותב שעלינו להיכנע לשלטון רק אם השלטון פועל לפי חוקי אלוהים. לא. הוא לא אומר את זה. הוא אומר שעלינו להיכנע לשלטונות. גם לשלטון של נרון, או לשלטון של מנהיגים רודנים ואכזריים אחרים. הדור שלנו הוא דור שהוא לא נכנע כל כך לרשויות, שהוא מתקומם עם הס... על הסמכויות שמעליו. דור שמפגין כדי לנסות להחליף את השלטון. ואני לא אומר אם להפגין זה נכון או לא נכון, אם זה רע או טוב, זוהי הזכות שלנו במדינה דמוקרטית. אז מה אתם חושבים? האם נכון להיכנע לשלטון שהוא מושחת ואינו ירא אלוהים ונותן חוקים רעים, או לא נכון להיכנע? האם נכון להיכנע לשלטון שנותן חוקים שלא נראים לנו הגיוניים, כמו לשים מסכה, או לחלק מהאנשים זה לא נראה הגיוני, או לה... שאסור להיאסף יותר מעשרה אנשים, או לא נכון להיכנע? מה אתם הייתם עושים? נכנעים או מצטרפים למחתרת בניסיון להתנגד לשלטון? בואו דברו על כך. אז אחרי שדנתם על הנושאים האלה, בואו נסתכל קצת יותר על מה דבר אדוני אומר בקשר לשליטים, סמכות ולכניעה. וקודם כל בואו נסתכל על הנושא של השלטון. השלטון ומאלוהים. בואו נסתכל, דניאל פרק ב', פסוקים 20 ו-21. דניאל פרק ב', פסוקים 20 עשרים ואחד. ואנחנו מדברים על המלך נבוכדנצר. המלך נבוכדנצר חלם חלום, והוא ביקש מכל השליטים של, מכל ה... Eh, eh, חכמים שלו שיפרשו את החלום, אבל שהם גם יגלו את החלום. ואלוהים גילה לדניאל מהו החלום ומהו הפירוש של החלום. אני קורא, פסוקים 20-21: "ויען דניאל ויאמר ברוך שם אלוהים מן העולם ועד העולם אשר לו לא החוכמה והגבורה ומשנה את העיתים ואת הזמנים, מעביר מלכים ומקים מלכים, נותן חוכמה לחכמים ודעת ליודעי בינה. דניאל אומר כאן, בפסוקים האלה, שאלוהים מעביר מלכים ומקים מלכים. הוא זה ששם את המלכים. באותו פרק, פסוקים 37-38, כתוב לנו, אתה המלך, מלך המלכים, שימו לב איך הוא קורא לנבוכדנצר, אשר אלוהי השמיים נתן לך את המלכות, את החוסן, את הכוח ואת הכבוד, ונתן בידך כל אשר בארץ, את בני אדם, את חיות השדה ואת עוף השמיים וכולי. אז דניאל, אומר כאן לנבוכדנצר, שאלוהי השמיים נתן לך את המלכות. האם נבוכדנצר היה עדין נפש? לא, הוא הרס את ירושלים. הוא הרג שם על ימין ועל שמאל. אבל אלוהים הוא זה שהקים אותו ושם אותו לשליט. בואו נעבור הלאה, פרעה. אנחנו לא נקרא את הפסוקים, אבל בשמות פרק, 6, פרק 9, פסוק 16, כתוב לנו שמשה אומר לפרעה, שאלוהים אומר דרך משה לפרעה, שאלוהים הוא זה שהעמיד את פרעה. כלומר, אלוהים הוא זה שמקים מלכים ומעביר מלכים. הוא זה שנתן את המלכות לפרעה, והוא זה שנתן את המלכות לנבוכדנצר. ויחד עם כל זאת, אלוהים שם את המלכים האלה כדי להגשים את התוכנית שלו. והוא קורא לנו להיכנע לרשויות ולשלטונות. שאול השליח אינו היחיד שמדבר על כניעה לרשויות. פטרוס, גם הוא מדבר אותם דברים, מילים דומות, פרק בראשונה לפטרוס. אוקיי, פרק שתיים, פסוקים עשרה עד עשרה. יקנו לכל מוסד אנושי למען האדון, אם למלך בהיותו הראש, אם למושלים בהיותם שלוחים מטעמו, לנקמה בו הרע, אך למתן שבח לעושי הטוב. אין זהו רצון אלוהים שתעשו הטוב, וכך תשימו מחסום לאיוולת האנשים אשר אין בהם דעת. הוא ממשיך והוא אומר בפסוק 17, נהגו כבוד בכל אדם, אהבו את האחים, יראו את אלוהים, כבדו את המלך. האנשים שפטרוס כותב אליהם, סבלו סבל רב. הכותרת של, של, של האיגרת הזאת, אפשר להגיד, מסבל לכבוד. ומה פטרוס אומר כאן לאנשים? ייכנעו לשליטים. ייכנעו לכל מוסד אנושי למען האדון. והאם ישועה? נכנע או לא נכנע? אז גם ישוע נכנע. בפרק 22 של ספר מתי, כתוב לנו שישוע אומר לאנשים, כאשר הם אה, אה, ניסו לאתגר אותו בנושא הזה, הוא אומר להם, תנו לקיסר את מה של הקיסר. הוא מראה להם מטבע. והוא אומר להם, מה יש פה במטבע הזה? מה הדמות שאתם יכולים לראות במטבע? הם אומרים לו את הדמות של הקיסר. אז תנו לקיסר את מה של הקיסר. כלומר, הוא כן מצודד, הוא כן אומר שנכון לשלם מיסים. גם במקום אחר, הוא אומר, אותם, הוא אומר דברים דומים. הוא אומר לפטרוס, קח את החכה, לך תדוג את הדג, ו כאשר תפתח את הפה של הדג, תמצא בו אה, מטבע, לך תשלם גם בשבילי וגם בשבילך את המס. במקום אחר, הוא אומר על הפרושים, תקשיבו לפרושים, אבל אל תעשו כמו שהם עושים. כלומר, ישוע כן אומר לנו להיכנע לרשויות ולשלטונות. בואו נדבר על כניעה בין משיחיים. אז אפסים, בואו נסתכל על האיגרת אל האפסים. אפסים, פרק חמש, פסוק עשרים ואחד, כתוב לנו, יקנאו איש לרעהו מתוך יראת המשיח. צריכה להיות כניעה הדדית בינינו. כן, יש סמכויות, אבל צריכה להיות כניעה הדדית. גם בתוך הסמכויות. אותו פרק, פסוק 22 עד 24, הנשים יכנענה לבעליכם כמו לאדוננו, כי האיש הוא ראש האישה, כפי שהמשיח הוא ראש הקהילה, המושיע של הגוף, וכשם שהקהילה נכנעת למשיח, כן גם הנשים תכנענה לבעליהם בכל דבר. הנשים יכנענה לבעליכם. האם יש לנו פה התניה? תיכנעו לבעלים רק הבעלים שהם יראי אלוהים. לא, אין כאן כל התניה. יכנענה לבעליכם. אז יש כאלה שנכנעות לבעליהם, והן אומרות, האיש הוא הראש, הוא הראש שלי, אבל אני הצוואר, ואני אסבב אותו לאיפה שאני רוצה. <דיר> האם זאת כניעה? <דיר> לא. זאת לא כניעה. בואו נמשיך ונדבר על כניעה נוספת בתוך האנשים, בתוך המאמינים. עברים, פרק 13. בואו נסתכל על זה. עברים, פרק 13, פסוק 17. שמעו בכל מנהיגיכם, והיכנאו להם, כי משגיחים הם על נפשותיכם, כעתדים לתת דין וחשבון. נהגו כך למען יעשו זאת בשמחה ולא בהנחה. שאם לא כן, אין זה לתועלת לכם. שאול השליח כותב, לא שאול, מי שכותב את האיגרת הזאת למאמינים העבריים שככל הנראה נמצאים ברומא, קורא להם להיכנע למנהיגים שלנו. הוא קורא גם לנו להיכנע למנהיגי הקהילות. כלומר, כבר אז אנחנו מדברים כבר אז לפני כאלפיים שנה. הדבר הזה, הכניעה למנהיגי הקהילה היא באתגר, כי אחרת שאול לא היה כותב... כותב האיגרת לא היה כותב על הנושא. מנהיגי הקהילות צריכים להיות אנשים יראי אלוהים. אז הרבה יותר פשוט להיכנע להם. אבל האם זה כך במציאות? לצערי לא. ומשני הצדדים. מצד אחד, ישנם אנשים בקהילה שחושבים שיש להם מתנת מנהיגות והם לא רוצים להיכנע למי שמעלהם, אז הם מושכים וגוררים חלק מהאנשים לכאין מרד כנגד ההנהגה ופותחים קהילה אחרת. למה? כי הם לא מוכנים להיכנע למנהיג הקיים. מצד שני, קורה לא פעם שמנהיגי קהילות מזייפים בכל מיני צורות. מה עושים? נכנעים או לא נכנעים? כניעה או ציות? מה ההבדל? אז לאחר שהסתכלנו על כל המקומות האלה, בואו ננסה להבד... להבין האם יש הבדל בין קנייה לציות. אז אני רוצה שתדונו על הדברים האלה, וכדי שתוכלו לדון בצורה חכמה יותר, טובה יותר, יעילה יותר, אני צירפתי כאן שאלות לדיון. אז אני אקרא אותם כדי שגם המתרגמים יוכלו לקרוא אותם. אז קנייה או ציות, מה ההבדל? האם יש הבדל בין קנייה לציות? מה זאת קנייה? מה זה ציות? האם אפשר לציית מבלי להיכנע? יש לכם בסוגריים את הילד בפינה. האם אפשר להיכנע מבלי לציית? יש לנו את דניאל. דניאל פרק א', פסוקים 7 עד 13, דניאל נכנע או ציית? ומה האלוהים קורא לנו בפרק 13 של האיגרת אל הרומים? להיכנע או לציית? אז בואו תדונו על הדברים האלה. קנייה. או ציות. מה ההבדל? אז קנייה, קודם כל, זה יחס הלב שלנו. זה איפה שהלב שלנו נמצא. ציות, לעומת זאת, זה המעשה שאנחנו עושים. כאשר אין קנייה בלב, הציות יהיה ציות זמני, ציות נקודתי. האדם שייכנע, ייכנע רק באותו הרגע. בסופו של דבר, יחס הלב יצא לאור. לכן, שאול ופטרוס כותבים שעלינו להיכנע, שיחס הלב שלנו יהיה עם כניעה. אז אחרי שדיברנו על... כמה חשוב ונכון להיכנע, בואו נסתכל על דוגמאות אחרות של חוסר ציות לשלטונות. ונתחיל עם השליחים. מעשה השליחים, פרק 4, פסוק 19, ופרק 5, פסוק 29. וכתוב לנו שמה, בסיטואציה שאנחנו נמצאים, ציוו על השליחים שלא לבשר בשם ישוע. ומה השליחים עשו? כן בישרו. אז הם באים והם תפסו אותם ושמים אותם מול הסנהדרין. מול הסמכות היהודית העליונה. ומה אומרים השליחים? שימו לב, פרק חמש, פסוק עשרים ותשע. השיב קיפה עם השליחים ואמר, לאלוהים צריך להישמע יותר מאשר לבני אדם. וואו. כלומר, קיפה שם את אלוהים מעל הסמכות של מנהיגי העם. האם זאת הדוגמה היחידה שיש לנו בדבר אדוני? אז לא, זאת לא הדוגמה היחידה. בואו נסתכל על עוד דוגמאות. החכמים מהמזרח, פר, מתי פרק 2, פסוקים 8 ו-12. אז במתי פרק 2, מגיעים החכמים מהמזרח, והם מחפשים, הם ראו את הכוכב, והם מחפשים את זה שנולד, שבו, שאליו הם יביאו את המתנות שהם הביאו איתם. מלך היהודים שנולד. הם באים אל הורדוס, אל המלך שהיה קיים שם. והם עשו מחקר בין החכמים היהודים, והם הבינו שהילד צריך להיוולד בבית לחם. הולכים החכמים לבית לחם, אחרי שהורדוס שלח אותם, כאשר הוא אומר להם, תמצאו אותו ותחזרו אליי. ומה הם עושים? פסוק 12. לאחר שהוזהרו בחלום שלא לחזור להורדוס, יצאו לארצם בדרך אחרת. כלומר, החכמים לא צייתו לסמכות מעליהם, למלך. בואו נסתכל על דוגמאות נוספות. נלך אחורה בזמן, על התקופה של דניאל. שלושת החברים של דניאל, דניאל פרק שלוש, פסוקים שש עשרה עד שמונה עשרה, דניאל פרק שלוש, פסוקים שש עשרה עד שמונה עשרה, הסיטואציה היא, אני קורא מהעברית, לא מהארמית, הסיטואציה היא שהמלך נבוכדנצר, אנחנו שוב מדברים על אותו מלך, המלך נבוכדנצר, ביוזמה של ה... חכמים שלו בנה פסל ענק, כולו מזהב, ובזמן שכל התזמורת נגנה, כל האנשים היו צריכים לבוא ולהשתחוות לפסל. באו שלושת החברים של דניאל ולא השתחוו לפסל. והצו אמר, מי שלא ישתחווה לפסל, יישלח לכבשן האש. שלושת החברים של דניאל עדיין לא ישתחוו לפסל. פסוק 16, כאשר שלושת החברים של דניאל עומדים מול המלך, והמלך מתריע בהם שוב להשתחוות. הם עונים לו, ויענו שדרך מישך ועבד נגו, ויאמרו אל המלך נבוכדנצר, אל לנו להשיב לך דבר על כך, כי הרי אלוהינו אשר אותו אנחנו עובדים, יכול להצילנו מכבשן האש הבוערת, ומידך הוא יציל אותנו המלך, וגם אם לא יעשה זאת, דע לך המלך, את אלוהיך לא נעבוד, ולצלם הזהב שיקימות לא נשתחווה. הם בפירוש מפרים את מצוות המלך. התוצאה, הם נזרקו לכבשן האש. אבל בכבשן האש היה עוד אחד, כמו בן האלוהים, והוא הציל אותם. אז אלה דוגמה של שלושת החברים של דניאל. בואו נעבור לדוגמה נוספת. דניאל, פרק ו', והאיסור להתפלל ועריות. אז מה קורה לנו כאן, בפרק הזה? בפרק שש של ספר דניאל, החכמים האחרים באים ואומרים לדניאל, אומרים למלך, שבוא ניתן צו שיהיה אסור להתפלל לשום אלוהים אחר. דניאל, מה קורה איתו? הוא ימשיך להתפלל או לא? אז בואו נסתכל, פרק 6, פסוק 11. כאשר נודע לדניאל כי התעודה נכתבה, כלומר הצו נכתב, נכנס לביתו, אשר בעלייתו חלונות פתוחים לעבר ירושלים, ושלוש פעמים ביום היה קורע ברך ומתפלל ומודה לפני אלוהיו, כאשר היה עושה לפניכם. אז דניאל המשיך כמנהגו והתפלל לאלוהים. שלוש פעמים ביום. הוא ידע מה אומר הצו. הוא ידע שאם הוא ימשיך להתפלל, המלך עלול לזרוק אותו לגוב האריות. וזה מה שקרה בסופו של דבר. דניאל נזרק לגוב האריות. אבל גם שם, אלוהים היה עם דניאל. והרגיע את האריות, והם היו שקטים. המלך בא וראה את דניאל, שהוא עדיין חי. דניאל יצא, ולגוב נכנסו האלה שנתנו את הצו, ועוד לפני שהם הגיעו לקרקע, הם כבר נאכלו. אז... שום נזק לא נגרם לדניאל. מצד אחד, אני אומר שדבר אדוני קורא לנו להיכנע לשלטונות. מצד שני, אני אומר שבמקרים מסוימים, דבר אדוני נותן לנו דוגמאות של אנשים יראי אלוהים שלא צייתו. אז מה עושים עם הסתירה הזאת? איך אפשר... להסביר אותה. אלוהים נתן לנו בדברו היררכיה לסדר סמכויות שאליו עלינו להיכנע. אז מהו סדר הסמכויות הכתבי קודשי? קודם כל אלוהים, קודם כל עלינו להיכנע לאלוהים. המצווה שלו היא במקום הראשון, מעל כל חוק אחר. כפי שאמרו השליחים, לאלוהים צריך להישמע יותר מאשר לבני אדם. לכן, במקום שאסרו על מאמינים להיאסף, האנשים נפגשו בחשאי, בסודיות. לכן, כאשר אסרו לדבר בשם ישוע, אנשים כן דיברו. לכן, כאשר אסרו על דניאל להתפלל, הוא כן התפלל. כל אחד מהם ידע מה יהיו ההשלכות של דבריו, וההשלכות, כמו שאמרו שלושת החברים של דניאל, וגם אם אלוהים לא יציל אותנו מהאש, אנחנו לא נשתחווה לפסל הזה. אז אנשים מתו עקב כך, כל השליחים מתו, מוות לא. טבעי. חוץ מיוחנן שאנחנו לא יודעים איך הוא מת, אבל גם הוא סבל סבל רב. עיגלו אותו אחרי ששפכו עליו שמן רותח. למה? כי הם צייתו לאלוהים קודם כל. אז אחרי הסדר, בסדר הסמכות של אלוהים, יש את אלוהים במקום הראשון. הדבר הבא בתור זה משפחה. חברים וחברות יקרים, הרבה פעמים אנחנו לא שמים את המשפחה במקום הנכון והראוי. אנחנו שמים את משפחה או מעל אלוהים או מתחת לבא בתור, מתחת לעבודה וכיוצא בזה. ומה התוצאה? קשיים בתפקוד המשפחה. משפחות מתפרקות, ואנחנו רואים את זה. ויש בעיות עם הילדים. ויש גירושים. שימו את הדברים בסדר הנכון. אלוהים, משפחה, ורק אחר כך שליטים. עכשיו, אני לא מתייחס אל כל הקטגוריות שאיתן אנחנו נפגשים ביום-יום. יש גם את הנושא של קהילה, ויש גם את הנושא של עבודה, ויש גם את הנושא של פנאי, ויש כל מיני דברים נוספים. אני לא מתייחס לכל הדברים האלה, אלא שמתי שלושה דברים מרכזיים. אלוהים קודם כל, משפחה, אחר כך שליטים. וחשוב שנסתכל על העקרונות שדבר אדוני מנחה אותנו, ונפעל לפיהם. מה קורה? כאשר הסמכות הנמוכה יותר בסדר הסמכויות נותנת הנחיה הסותרת או מתנגדת להנחיה של הסמכות העליונה. לציית או לא. ויהיו השלכות לכאן ולכאן. בסוף הלימוד היום, אנא המשיכו לדון על הדברים האלה. עכשיו אני רוצה שנמשיך הלאה בפרק 13 שלנו, מפסוקים 7 עד 10. תנו לכל אדם מה שמגיע לו. מס למי שעל המס, מכס למי שעל המכס, יראה למי שראוי לירוא ממנה, כבוד למי שמגיע לו כבוד. אל תהיו חייבים דבר לאיש מלבד אהבת הזולת. כאוהב את הזולת קיים את התורה. אין, המצוות לא תנאף, לא תרצח, לא תגנוב, לא תחמוד, וכל מצווה אחרת כלולות במאמר, ואהבת לרעך כמוך. אהבה אינה גורמת רעה לזולת, לכן אהבה היא קיום התורה במלואה. בפסוק שבע, שאול אומר שעלינו לתת לכל אדם את מה שמגיע לו. ובפסוק שמונה שאול מקשר את המחשבה הזאת, אם כך שאסור לנו, שאנחנו לא צריכים להיות חייבים דבר לאיש מלבד אהבת הזולת. למה? כי האוהב את הזולת קיים את התורה. שאול לא בא כאן עם מחשבה חדשה. ישוע כבר אמר את הדברים האלה. פרק, מת, מתי? פרק 22, פסוקים 35 עד 40, ישוע אומר דברים די דומים. בואו נסתכל. אחד מבעלי התורה שביניהם, בין הפרושים, שאל אותו כדי לנסותו. רבי, איזוהי המצווה הגדולה שבתורה? השיב לו ישוע, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. זאת המצווה הגדולה והראשונה. והשנייה דומה לה, ואהבת לרעך כמוך. בשתי מצוות אלה תלויה כל התורה והנביאים. ישוע בא ואומר כאן שהמצווה הגדולה והחשובה היא לאהוב את אדוני מכל ליבנו. אלוהים מעוניין ביחסים איתנו. הוא אהב, הוא אוהב, והוא ימשיך ויואב אותנו. והוא רוצה שאנחנו נשיב לו אהבה. אם אני אוהב את אלוהים, אז אני אעשה את מה שהוא מבקש ממני. גם אם זה לא נוח וגם אם זה קשה. אם אני אוהב את אלוהים, אז אני אכנע לבעלי, אז אני אוהב את אשתי כמו שאני אוהב את עצמי. אם אני אוהב את אלוהים, אני אשלם את המיסים שלי. אם אני אוהב את רעי, אז אני לא אפגע בו, אני לא ארצח אותו, אני לא אגנוב ממנו. ישוע אומר פה את שני המצוות האלה, שבשני המצוות האלה בעצם כל התורה כלולה. מכאן אנחנו ממשיכים ועוברים לפסוקים 11 עד 14. אז בואו נסתכל, פסוקים 11 עד 14. נוסף על כך, ידועים לכם הזמנים, היינו, שכעת השעה להתעורר מן השינה. כי ישועתנו קרובה עכשיו יותר משהייתה ביום שהתחלנו להאמין. הלילה חולף והיום קרב, על כן נסירה מעלינו את מעשה החושך ונלבש את שריון האור. וכמו ביום נתנהגנה כיאות, לא בהוללות ושכרות, לא בזימה ופריצות, לא בריב וקנאה. כי אם לבשו את האדון ישוע המשיח, ואל תדאגו לגוף במגמה להשביע. את התאוות. מעניין אם שאול תיאר לעצמו שכאלפיים שנים אחרי שהוא כתב את הדברים שהוא כתב לרומים, שהישועה שלהם קרובה עכשיו יותר מאשר ביום שהתחלנו להאמין, שאנחנו היום בגליל נקרא את אותם מילים, ועדיין נחכה שישוע ישוב. אז ישועתנו היום קרובה הרבה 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 יותר מאשר כאשר שאול כותב את הדברים האלה. מה אנחנו יכולים לראות? עם ישראל הוגלה מהארץ. שאול כתב את האיגרת לפני חורבן בית המקדש. אבל לא רק שהוא עוגלה מהארץ, הוא כבר חוזר בחזרה לארץ. ענפי הזית המקוריים שהוצאו, שנכרתו מעץ הזית, מתחילים אחד-אחד להתחבר שוב לאותו עץ, לעץ הזית. הבשורה הגיעה לכל קצוות הארץ, לכל קצוות תבל. הבמה, ואנחנו יכולים לראות את זה עם כל הנושא של הקורונה, כמעט מוכנה לגמרי שצר המשיח יופיע. השלטון העולמי הכללי כמעט כמעט מוכן. אז אנחנו יכולים לומר ללא ספק שהלילה כמעט חלף לגמרי, והיום עולה לאור. לכן, שאול מעודד את הרומים, ובטח ובטח גם אותנו, הוא מאתגר לסיר את מעשה החושך, שנתנהג כיאות בצורה נכונה, המכבדת את אדוננו. שנלבש עלינו את האדון ישוע, זה מה שהוא כותב לנו פה, אבל כדי... להבין את הדברים האלה. בואו נסתכל באפסים פרק 4, פסוקים 22 עד 24. אפסים פרק 4, פסוקים 22 עד 24. שעליכם לפשוט את האדם הישן, אשר התנהגותכם הראשונה כרוכה עמו, והוא נשחט בתאוות מטעות, ולהתחדש התחדשות רוחנית בשכלכם, וללבוש את האדם החדש, הנברא כדמות אלוהים בצדקה וקדושה של אמת. על המאמין להסיר את ההתנהגות הקודמת שלו, לפשוט את האדם הישן עם כל דרכי התנהגות שלו, עם כל הלך הרוח הישן, ולהתחדש התחדשות רוחנית. על הנושא של ההתחדשות הרוחנית, לירון כבר דיבר לפני שבועיים בפרק 12. ואחרי שהתחדשנו את ההתחדשות הרוחנית, עלינו ללבוש את האדם החדש עם אותו הלך רוח שהיה למשיח. אני לא יכול ללבוש את האדם החדש אם לא הורדתי את האדם הישן. קודם כל, אני חייב לפשוט את האדם הישן. שאול מסיים את האיגרת במשפט, ואל תדאגו, לא את האיגרת, את הפרק שלנו, ואל תדאגו לגוף במגמה להשביע את התאוות. אין כוונת דבר אדוני כאן, שלא נטפל כראוי בגוף שאדוני נתן לנו, אלא שמה שנעשה... יעשה באופן קדוש וראוי לאלוהים. שאול קורא כאן לקוראי האיגרת, שיתמקדו באלוהים, ולא רק בצורכי הגוף הטבעיים והטהורים, ובטח ובטח שלא באלו שהם אינם טהורים. אז בואו ננסה לסכם את מה שאמרנו היום הזה. אז קודם כל, דבר אדוני קורא לנו להיכנע לרשויות השלטון. יחד עם זאת, אלוהים נתן לנו היררכיה של סמכויות שעלינו להיכנע להם וחשוב שנמקם את הסמכויות שמעלינו בצורה הנכונה. אלוהים הוא הסמכות העליונה, ועלינו להישמע קודם כל אליו, אחר כך לכל השאר. ואם יש מחלוקת בין הסמכויות, עלינו להישמע לסמכות העליונה יותר, גם אם יהיו לכך השלכות לא נעימות. שאול קורא לנו ללבוש את האדון ישוע כלומר שיהיה בנו אותו הלך רוח של האדון. ולסיום אני רוצה שנקרא מפיליפים, פרק 2, פסוקים 5-11. עד 11. פיליפים, פרק 2, פסוקים 5-11. עד יהא בכם אלך רוח זה אשר היה במשיח ישוע. הוא אשר היה קיים בדמות אלוהים לא חשב לשלל היות שווה לאלוהים, אלא הריק את עצמו ונטל דמות עבד ונהיה כבני אדם. וכאשר היה בצורתו כאדם השפיל עצמו וציית עד מוות, עד מוות בצלב. על כן הגביאו אלוהים מאוד, ונתן לו את השם, הנעלה על כל שם, למען תכרה בשם ישוע כל ברך, בשמיים ובארץ ומתחת לארץ. וכל לשון תודה, כי ישוע המשיח הוא האדון לתפארת אלוהים האב. אבינו ואדוננו, אנחנו רוצים להודות לך. שאתה שמת את ישוע כאדון על הכל, וכל ברך תכרע וכל לשון תודה שהוא האדון, שישוע האדון. ואנחנו היום רוצים להיכנע לך קודם כל, אדוני האלוהים. ועזור אותנו בכל דבר להיכנע לך. פעל בלב שלנו שאנחנו נלבש את אותו הלוך רוח. של האדון ישוע. יהיה נא איתנו ופעל בלבבות שלנו בשם ישוע ולכבודו. אמן.